מוטי שם בתוך הרחבה, גם בן לולו, גם מגבו, גם ביטון, גם מזרחי, והכדור של רביבו בחוץ. שלומי מחולון שואל אותנו עודד, האם מכבי תל אביב יכולה לזכות בתואר האליפות העונה עם סגל כל כך צעיר? כן, לדעתי כן, סך הכל זה לא רק הצעירים, זה שילוב של הצעירים והוותיקים, ואני חושב שעצם העובדה שעלו הרבה צעירים במכה זה מקל עליהם, הם מכירים אחד את השני, הם שיחקו ביחד עם אחד עם השני.